נידה דף חוף א', אנחנו מתחילים בעזרת השם פרק שלישי. המפלס חתיכו. חתיכה שאין לה צורה, אז תומס לידה היא ודאי לא טמאה, כי זה לא לידה. אבל אם יש עם עוד דם, טמאו. בגלל הדם היא טמאה תומת נידה. ואם לאו זה יצא בלי דם, טהירו. רב יהודה אומר בין כך ובין כך, אפילו שהחתיכה יצאה בלי דם, טמאו היא טמאה תומס נידה, כמו שנראה בגימורה מה הטעם של רב יהודה. המפלס כמין קליפו, כמין סערו, כמין אופור, זה נפרח כמו אפר, כמין יבחושין אדומים, כמו יתושים אדומים, והמפורשים אומרים שהאדומים הולך על כל הרשימה, קליפה אדומה, סערה אדומה, תתי למים. אם נימויכו, זאת אומרת שזה דם שהתייבש, תמיו, תומת נידה, ואם לאו, תהוירו, כי אין עם זה דם. המפלס כמין דוגים. ולד, נפל בצורת דג, חגובים, שקוצים ורמוסים. אם יש עמוהם דם תמיו, תומס נידו. ואם לאו תהוירו, כי תומס נידה אין, כי אין לה דם, לא יצא עם זה דם, וכל העוברים בצורת דגים, חגבים, זה לא לידה, ולכן היא לא, גם לא תמאה, תומס לידה. אבל המפלס מין בהימו, חיו ואוף, יש לזה צורה של בהמה או חיה ואוף, בין תמאים, בין תהירין, בין אם יש לזה צורה של בהמה טמאה, בהמה טהורה, אם זוכו תשב לזוכו. כמו שנראה בגימורה, זה נקרא ולד, וממילא אם זה זכר, יש לה כל דין תומס לידה של זכר, 7 ימי תומה, אחרי זה 33 ימי תויר, שאפילו מורה אדם מתאורה. ואם נקייבו, 9 ולנקייבו, 14 ימי תומה ו-66 ימי תויר. ואם אין ידוע מה המין שלו, 9 לזוכו ולנקייבה. הולכים לחומרה, זאת אומרת שנותנים לימי תומה של נקייבה 14 יום, וימי תויר רק עד סוף ימי תויר של זוכו, עד 40 יום, זאת אומרת רק 26 ימי תויר. דברי רבי מאיר, והחכמים אומרים, כל שאין בו עם מצור הסודום, חלק צורת הדם, כמו שנראה בגימורה, אינו יבלד, והיא לא טמאה תומס לידה. רק אם יצא עם זה ביחד, אם זה דם, היא טמאה תומס נידה בגלל הדם. אז למדנו במשנה ברישה, שיש מחלוקת בחתיכה שיצא בלי דם, אם היא טמאה תומס נידה או לא. אומר רב יהודה מר שמואל, לא יתימר רב יהודה, אלא בחתיכו של 14 מיני דומים, שיש לחתיכה צבע של אחד מארבעת הצבעים שמתמים, כמו שלמדנו בסוף הפרק הקודם. למעשה שם למדנו שיש 5, אבל זה באמת רק 4, והחמישי שחור זה אדום אלא של הקו, ולכן קוראים לזה בקיצור 14 מיני דומים. אז רבי יהודה אומר, אומרים שהחתיכה הזאת זה דם שהתייבש, וממילא טמאה תומס נידה. אבל ששאר מיני דומים, אם היא פילה חתיכה לבנה למשל, טהירו. ורבי יוחנן אומר, של 14 מיני דומים דברי הכל טמאו. גם תנקם מתאימה בזה. כי אומרים שזה דם שהתייבש. של שאר מיני דומים, דברי הכל תאירו. לא ינחלקו, רבי יהודה וחכומים, אלא שהפילו, ואינו ידעס מה הפילו, החתיכה נאבדה. רבי יהודה סובה זיל בשר רויף חתיכויס, והוא היה לו בקבולש, ורויף חתיכויס של 14 מיני דומים אביין, ולכן צריכים לתמות אותה תומס נידה. ורבו נוסברי, לא ימרין רויף חתיכויס של 14 מיני דומים, אין לנו מוחזקות בכזה רוב, וממילא לא מתאמים אותה מספק. שואלת הגימורה איני, וכי עושה רבי ישי מן הארדואה, כשהוא הגיע עושה ועיסה מסניס לביודי, הוא הביא איתו ברייסה. בברייסה כתוב כך, המפלס חתיכו, אדומו, או שחוירו, או ירוקו, או לבונו, אחד מארבעת הצבעים יש לחתיכה. אם יש עם אדם, תמאו, תומס נידה בגלל אדם, ואם לאו תהוירו, רבי יהודה אמר, בין כך ובין כך, גם אם אין את אדם, תמאו. קשיא לשמואל בחודה, ולרבי יוחנן בתרתי, על רבי יוחנן יש שתי קושיות. לשמואל בחודה, על שמואל יש קושייה אחת מהברייסה. דאומר שמואל לא יתימר רב יהודה אלו בחתיכו של 14 מיני דומים. וקוטונה כאן ברשימה ירוקו ולבונו, שזה לא מהדמים הטמאים. ירוקו למדנו מחלייקס, אבל לפי חכום עם ירוקו זה לא דם טמא. ופוליג רב יהודה, שהתמאה אפילו שיצא בלי דם. וכי תימה, כי פוליג רב יהודה לא על כל ארבעת הצבעים שתנקה מנקת. הוא חולק עליו רק על 2, אדום או שחוירו. והירוקו לבונו הוא מודל את הנקמה שהיא לא טמאו. הירוקו לבונו לא היא. אם כן, אלא ירוקו לבונו למען קוטונה לו. מהו צריכה הברייסה לפרט את ארבעת מיני הצבעים? מה לא היה מספיק לנקוט את המחלקס באדום או שחוירו? אילי מרבונון, שלפי רבונו שמתארים, התנא אמר שמתארים באדום או שחוירו וגם בירוקו ולבונו, זה מיותר. אשת אדום הוא שחוירו,
שיש צד לתמות בגלל שאומרים שזה דם שהתייבש. מתאר רבונון, ירוקו ולבונה מבויה. פשוט שמתארים. לא נצרח לפרט את זה. אלו לב, למה הוא צריך התנא לפרט ירוקו ולבונו? לרבי יהודה. הוא פוליק שרבי יהודה גם על זה חולק ומתמה. אז יש פה קושייה גם על שמואל, גם על רבי יוחנן. הקושייה הזאת על שתיהם? ותו, לרבי יוחנן יש עוד קושייה. לרבי יוחנן דומה של ארבעה סמיני דומים. דברי הקול תמיהו, גם לפי חכומים תמיהו. או קוטונה בברייסה הזאת, אדומו ושחוירו. הוא פליגי רבונון שאיתו עירו. וכי תימה, כי פליגי רבונון, הירוקו ולבונו. נעמיד את המחלקס רק בירוקו ולבונו. ואדומו ושחוירו, לכול העלם תמיהו. ונצטרך לדחוק בלושנה הברייסה, מסבירים התספס, שהברייסה מתחילה ככה. המפלס חתיכו אדומו ושחוירו, לכול העלם תמיהו. ירוקו ולבונו, בזה יש מחלקס רבי יהודה וחכומים. אבל אדומו ושחוירו לא יהיה. אלו, גם יהיה קושייה. אדומו ושחוירו למען קוטונה לא. אם תגיד שכל המחלקס רק בירוקו ולבונו, אדומו ושחוירו לכול העלם תמיהו, לשמה הוא צריך התנא לפרט אדומו ושחוירו. אילי אמר רבי יהודה, אשתי ירוקו ולבונו תמיהו, אדומו ושחוירו מבויה. אלו לב, למה הוא צריך התנא לפרט אדומו ושחוירו? רבונון, הוא פליגש ואפילו באדומו ושחוירו הם מתארים. אז יש כאן קושייה גם על רבי יוחנן, גם על שמואל. אלו מרב נחמן בר יצחוק, פירוש המחלקס הוא לא כמו שתי המורים הקודמים, אלא באפשר לפסיכס הקבר בלא ידם כמו מפליגה. גם לרב יהודה לא אומרים שהחתיכה שיצא זה דם שהתייבש. לא זה הסיבה שרב יהודה מטמא. רב יהודה מטמא גם כשהחתיכה היא בכל מיני צבעים שהיא, וחכום מתארים גם בכל הצבעים. המחלי כסי, רבי יהודה אומר, אי אפשר לפסיכס הקבר בלא ידם. קבר זה כינוי לרחם שהוולד נעול שם כמו בקבר. זאת אומרת, אתה רואה שהפיל החתיכה, ברור שיחד עם החתיכה יצא קצת דם. הרחם לא נפתח בלי יציאת דם. אתה לא רואה את הדם? הוא נאבד. ממילא, תמיהו, תומס נידה. חכויים אומרים, אפשר לפסיכס הקבר בלא ידם. אם אתה לא רואה שיצא הדם, אז היא תהוירו. ובפלוק תדהן את הנועה, כבר נחלקו במחלי כס הזאת. תנועים קודמים. דתניה. כפי שכבר הזכרנו כמה פעמים במסכת הזאת, יש ימי נידה ויש ימי זיווה. שאישה רואה אדם שבע ימים התמאה תומס נידה, אחרי זה מתחילים 11 יום שהם ימי זויב. ב-11 יום האלו, אם היא תראה 3 ימים רצופים, היא תהיה זוב או גדוי לו, והיא צריכה לספור שיבו נקים ולהביא קורב. עוד למדנו, כבר הזכרנו במסכת הזאת, אם אישה היה לה צירי לידה, ובתוך הצירי לידה היא ראתה דם, בתוך ימי זיווה, בתוך 11 יום של הזיווה. אם בסוף הייתה לידה, אז אפילו שהיא ראתה 3 ימים רצופים של דם, זה דם קוישי ולא תמאה תומס זיווה, היא תמאה תומס לידה. אבל, איך יהיה הלכה קושטו 2, 2 ימים היא ראתה מתוך צירי לידה בימי זיווה, ולשלישי היא פילו. ביום השלישי היא פילה. והיינו יודע מה היא פילו. היא לא יודעת אם היא פילה רוח, שאז היא לא תמאה תומס לידה, או שהיא פילה ולד, נפל, ואז היא כן תמאה תומס לידה. הרי זו סופק לידה, סופק זיווה. מביאו קורבן ואינו נחל. זאת אומרת, יש לנו כאן 3 אפשרויות מה היה. ישנה אפשרות שהיא פילה ולד בן קיומה, ואז אפילו אם יצא עם זה דם, אנחנו לא יודעים יצא עם זה דם, לא יצא עם זה דם, אנחנו לא רואים דם. אפילו אם יצא עם זה דם, אז היא תמאה רק תומס לידה. כי ברגע שהיא ילדה ולד, זאת אומרת שאפילו שהיא ראתה 3 ימים רצופים דם, אבל בסוף הייתה לידה, אז זה דם קוישי ולא תמאה תומס זיווה, היא תמאה תומס לידה. ואז היא צריכה להביא קורב לידה, גם יולדת מביאה, אחרי 40 יום של זוכו, 80 יום של נקייבה, מביאה קורב. האפשרות השנייה, שהיא פילה רוח, ואז אין כאן לידה, אין כאן חיוב קורבן של לידה, אבל ביחד עם הרוח יכול להיות שיצא דם. ואז יש לנו 3 ימים רצופים בימי זיווה, אז היא זובו. ואי אפשר לתאר אותה בגלל דם קוישי, כי הרי לא הייתה לידה בסוף. הייתה הפלת רוח. אז היא זיוו. אז היא זובו גדוי לו, שראתה 3 ימים רצופים, ואחרי זה לא הייתה לידה, היא צריכה להביא קורבן על זיווסו. אותו קורבן של יולדס מביאה, מביאה זובו, אוי לו וחטוס. אפשרות שלישית, שמה שהיא פילה היה רוח והיא לא תמאה תומס לידה, אין לה חיוב שקורבן לידה. וגם דם לא יצא עם זה. אז גם זובו היא לא, זובו גדוי לא היא לא, ראתה רק יומיים. יומיים זה זובו קטנו, לא מחייבת קורבן.
ממילא, היא מביאה קורבן על הסופק. שתי קורבנות היא לא צריכה להביא, כי ודאי שהיא לא גם יולדת וגם זו, וכי היא מאוד נפשך. אם היא יולדת היא לא זובו, ואם היא זובו היא לא יולדת. אבל קורבן אחד היא מביאה מספק, אבל הוא לא נאכל. זאת אומרת, היא מביאה אוילו וחטוס. את האוילו עושים תנאי. אם היא הייתה יולדת או היא זובו, אז הקורבן לחויבו עושו. אם לא, זה נדבה. את החטוס היא גם מביאה לספק שיכול להיות שהיא יולדת, יכול להיות שהיא זובו, יכול להיות ששניהם לא. ואז בגלל שהעוף עבר מליקה, זאת אומרת שאם זה לא קורבן הזו, אז העוף נבלה. לכן הקויאנים לא יכולים לאכול את החטוס, את העוף. כי יכול להיות שבאמת יולדת או זובו, ואז מותר להם לאכול. אבל יכול להיות ששתיהם לא, ואז אסור להם לאכול, אז הקורבן לא נאכל. זאת אומרת שהוא סובר את הנקם מסובר, שאפשר לפסיך סקר ובלא ידם, אפילו שברור שהיא פילה, לא יודעים מה היא פילה, אבל ברור שהיא פילה, זה ספק. אם היא זובו יולדת, זאת אומרת שיש לנו אפשרות שלישית, שיכול להיות שלא יוצא אדם. זה כמו השיטה של חכום עם המשנה שלנו, שאפשר לפסיך סקר ובלא ידם. רבי ישוע אומר, נביאו קורבן ונחל. ברור שהיא חייבת אחת משתי הקורבנות, או קורבן לידה או קורבן זיווה. שהיא אפשר לפסיך סקר ובלא ידם. ממילא ממון נפשך. אם היא ילדה אובר שיש לו צורה, אז היא חייבת קורבן יולדס. אם היא לא ילדה אובר שיש לו צורה לרוח, אז היא אפשר לפסיך סקר ובלא ידם. אז ביחד עם זה יצא דם. ברגע שיצא דם, אז יש לנו שלושה ימי ראי אז דם בימי זיווה, והיא זובו גדולו וחייבת קורבן זיווה. ממילא ממון נפשך היא חייבת בקורבן, ולכן הקורבן נאכל, כי אי אפשר לפסיך סקר ובלא ידם, כמו רב יהודה אצלנו במשנה. לישנה אחרינה לכל הסוגיה שלמדנו מהמשנה עד כאן, כמעט אותו דבר, רק לפי הלישנה אחרינה מובאת רק שיטה אחת, רק שיטת שמואל, שיטס רבי יוחנן לא מובאת, וגם מקשיבת אותה קושייה, לכן זה קצת יותר קצר, ונסביר פחות, כי זה חוזר על עצמו מה שלמדנו בעומד א'. לישנה אחרינה אמרה לו, אומר רב יהודה אומר שמואל, לא יתאים רב יהודה אלא בחתיכו של הארבור מן אדומים, שאז אומרים שהחתיכה היא דם שהתייבש, אבל ששאר מן אדומים תאירו. שואלת הגמורה איני, וכי עושר רבי ישי מן ארדוי עושה ועיסה מסניסה ביודי, המפלס חתיכו אדומו ושחוירו ירויקו ולבונו, אם יש עם אדם תמיו, ואם לאו תאירו. ורב יהודה אומר, בין כך ובין כך תמיו. קוטונה אדומו ושחוירו ירוקו ולבונו, ופוליג רב יהודה, אתה אומר שרב יהודה חולק רק באדומו ושחוירו. וכי תימא כי פוליג רב יהודה אדומו ושחוירו, אבל ירויקו ולבונו לא היא. בזהו מודלת הנקמה, אלו ירויקו לבונו למען קוטונה לו. לשם אתנו צריך לפרט את שתי הצבעים האלו. אילה אם אלה רבונון, שהם מתארים, אשתה אדומו ושחוירו כמתארה, רבונון, ירוקו ולבונו מבויה. אלו לאו לרב יהודה, ופוליג גם על זה. אלו אמר רב יהודה, ויש גורסים רבי יוחנן, באפשר לפסיכס הקבר בלא ידם כמפליגיהם. בפלוק תדען את הנועה, תתניה, כמו שלמדנו קודם, קושטו שניים בימי זיווה ראתה יומיים מתוך קוישי צירי לידה, ולשלישי פילו ואינו יודע אסמה פילו, הרי זו סופק לידה סופק זיווה, מביאו קורבן ואינו ינחל. זה תנקם שהוא סובר, אפשר לפסיכס הקבר בלא ידם. רבי ישוע אומר, מביאו קורבן ונחל, לפי שאי אפשר לפסיכס הקבר בלא ידם, ממילא היא ודאי או יולדס או זובו, אחת משתיהם היא ודאי. אז למדנו במשנה שתי שיטות. רבי יהודה סובר, מפלת חתיכה אפילו בלי דם היא טמאה, כי אי אפשר לפסיכס הקבר בלא ידם. לפי חכומים, אם זה יצא בלי דם היא טהורה, כי אפשר לפסיכס הקבר בלא ידם. מביאה עכשיו הגימור עוד שיטות. תונה רבונון, המפלס חתיכו, סומכוס אוימה משום רבי מאיר, וכן אויו רבי שמעון במנסיו, אימר כדבורוב, קוירו, קוראים את החתיכה. אם יש דם בסויכו, תמיו, כאדם שבתוכה זה דם נידוס. ואם לאו, תהוירו. כרבונון, ועדיף עמיד הרבונון. כרבונון דאמרי לא כמו רבי יהודה, שאפשר לפסיכה סקר ובלו ידם. או ועדיף עמיד הרבונון, דהינו סברי, חכומים שבמשנה סברו, אם או אין, דווקא שיוצא דם ביחד עם החתיכה, אז יטמאה תומס נידה. בתויכו לאי, אבל אם מוצאים דם בתוך החתיכה, אומרים שזה דם של החתיכה, ולא דם של נידוס, ואז היא תאורה. וסומכו סובר, אפילו בתויכו, גם אומרים שזה דם נידוס וטמאה. ותן יידוך שיטה רביעית. המפלס חתיכו, רב אחו אימו, קוירו, אם תויכו מאדים, לא צריכים כמו סומכוס שיש שבה דם זב, נוזל. מספיק שתוך החתיכה מאדים. תמי יוק אומרים שיש שם דם נידוס. ואם לאו תהוירו כסומכוס, ועדיף הם מסומכוס שמספיק שיש שם מאדים, לא צריך שיהיה דם זב.
וטען יעידוך, זה דבר נפרד בפני עצמו, לא קשור לשיטות הקודמות. אמר פלס חתיכו, רבי בניומין אומר, כה יראו, אם יש בו עצם, אם הוא יטמא לידה, כי אומרים שזה ולד, שיש לו צורק, יש שם עצם, ומילא יטמא לידה. ולא יודעים זכר או נקבה, ואז היא צריכה לשבת ימי תומה של נקבה 14 יום, וימי תואר רק של זכר, רק 26 יום. הוא אומר אף חיסדה, ובחתיכו לבונו. וכן כי עושה זוגה, זוג, שני תמיד החכומים, דמין חדייב, מהמקום שנקרא חדייב, עושה ואייסה מסניסה ביודי. אמר פלס חתיכו לבונו קוירו, אם יש בו עצם, אם הוא יטמיעו לידה. עכשיו חוזרת הגימור להביא שיטה חמישית בנידון של המשנה. אומר רבי יויכונום של רבי שימן ביוחאי, אמר פלס חתיכו קוירו, אם יש בו דם אוגור, יש שם הרבה דם, יש שם הצטברות של דם, טמיעו, כאומרים שזה דם נידוס. ואם לאו תהוירו, כסום חוס, וקילה מכולו, לא מספיק, לא מדים כמו רווחה, לא מספיק כמו סום חוס, שיש שם קצת דם זב, לצריך שיש שם דם אוגור הרבה דם. זאת אומרת שיש לנו חמש שיטות בעניין חתיכה. יש לנו את רב יהודה שהוא סובר, אי אפשר לפסיך לסקר ובלוי דם, ולכן חתיכה שהפילה אפילו בלי שום דם, מתמים כאומרים שיצא עם זה דם, והתמאה תומס נידה. חכומים סוברים, שדווקא שיצא חתיכה ביחד עם דם מבחוץ, רק אז מתאמים. סומכו סובר שמספיק שיש דם בפנים. רבשים היוחאי סובר דווקא שיש הרבה דם. ורבחה סובר אפילו שבפנים רק מאדים. בואי מיני רביר מיימר רבזייר. הרויו דם בשפוי פרס. היא הכניסה קנה, הכניסה קש, קנה חלול, באוי סמוקוים עד המקור, והדם יצא דרך השפופרת. זאת אומרת שהדם לא עבר דרך הפרוסדור, אלא יצא ישירות מהמקור החוצה דרך שפופרת. מהו? בבשור עומר החמונה, הפסוק כתוב, ואישו כיסי אזובו דם אי אזובו בבשורו. דווקא שהדם יצא דרך בשרה, דרך כותלי בית הרחם, ולא היא בשפופרס, הוא ידיל מאי בבשורו מבוא אלי, שמתאמו מבפנים כבחוץ. ברגע, כמו שלמדנו בתחילת המסכת, ברגע שיצא מן המקור לפרויזדו, מיד יטמא אפילו שלא יצא מחוץ לגוף. מה שאין כן זהב ובלקרי, כל זמן שזה לא יוצא החוצה, הם תאורים. זה הפסוק בא להגיד בבשורו. ומילא אין לנו פסוק מיותר להגיד שאם זה יצא דרך שפופרת, היא תאורה. אומר לי, בבשורו אומר החמונה ולא בשפוי פרס. דהי בפסורו מבועלה שמתאמו מבפנים כבחוץ, אם רק זה בא הפוסק ללמד אותנו, אם כן נמקרו בבוסו. מהי בפסורו? ההי המיותרת? מבועלה? מהי בפסורו? שמע מינו תרתי. זאת אומרת, זה בא ללמד אותנו חוץ מעצם הפסוק בפסורו, שבא ללמד אותנו שמתאמה אפילו שאדם לא יצא מחוץ לגוף, ההי מלמד אותנו שאם זה יצא בשפופרת, לא דרך הקטנים, לא דרך הפרוסדור, היא תאורה. שואל את הגימור אם למדנו מקודם ואומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי אמר פלס חתיכו קוירו אם יש בו דם אוגור טמאו ואם לאו טהורו מה זה אחרת משיצא דרך שפופרת זה גם לא יצא דרך הפרוסדור זה יצא בתוך חתיכה אומרת הגימור אוכי אשתה איך אתה משווה אחד לשני אוסום דרכו של אישו לירו יש דם בחתיכו ולכן קוראים לזה אפשר זה יכול להיכלל בכלל בבשורו מי במינוי, אינו יכול לצום רשי, זה דבר נורמלי שיורה הדם בתוך חתיכה. אוכי, בנידון שלנו, אין דרכו של איש או לירויס דם בשפוי פרס. ממילא זה ממועט מהפוסק בבשורו שהיא לא טמאה. עד כאן דף חוף א'.